אוקיי, אז בהקלטה הזאת מה שאני רוצה שנעשה זה איזושהי סקירה קטנה על מה שעשינו בשיעור, אבל בזום אאוט, אוקיי? זאת אומרת שאני רוצה בעיקר להבין איך בונים את אותו דאטאבייס ואיך פונים אליו בשפה SQL, אוקיי? אז זה הרעיון, אז בואו נראה איך בפועל עושים את זה. אז יש כמה שלבים, אבל לפני שאני אציג את השלבים אני רוצה להראות לכם איך זה בעצם בזום אאוט אמור להיות. אז קודם כל יש לנו את שפת פייתון. דרך פייתון אנחנו בעצם רוצים ליצור איזשהו דאטאבייס, אוקיי? הסברנו גם את הרעיון של דאטאבייס, שם בעצם אנחנו אוגרים את כל הנתונים, והדאטאבייס עצמו, הדאטאבייס סיסטם מה שנקרא, נקרא SQLite, יש הרבה סוגים של דאטאבייס, וכדי לדבר עם הדאטאבייס נצטרך להשתמש בשפת SQL, אוקיי? אבל תראו איך הכל בנוי אחד על השני, אני אשתמש בפייתון כדי ליצור את הדאטאבייס, מסוג SQLite, וכשאני ארצה לשלוף נתונים מתוך הדאטאבייס, מהמאגר נתונים שלי, הבסיס נתונים, אני אשתמש בשפת SQL, כפי שאני אראה עכשיו. אז בואו נראה. אז דבר ראשון שאני צריך לעשות זה לייבא את SQLite לתוך פייתון. אוקיי, אז זה האימפורט הקלאסי, אז Shift Enter ייתן לנו פה V. הדבר הבא שאני צריך לעשות זה להתחבר או למעשה ליצור את הדאטאבייס. איך אני עושה את זה? אז קודם כל אני פונה ל-SQLite 3.connect ובסוגריים אני רושם פה בעצם את השם של הדאטאבייס עצמו, שימו לב עם סיומת DP, זה מאוד חשוב. מה שחשוב כאן לשים לב זה שהפעולה הזאת שאנחנו רושמים, מה שהיא עושה, היא עושה אחד מהשניים, או שהיא יוצרת את הדאטאבייס, באותה תיקייה אגב שנמצאת המחברת, הדאטאבייס יקרא example, או שאם כבר יצרתם את הדאטאבייס והוא נמצא בתוך התיקייה, הוא פשוט פונה אליו. מה שאנחנו עושים פה, אנחנו יוצרים מה שהרבה פעמים קוראים קונקטור. כלומר, אנחנו בעצם יוצרים מצב שבו אנחנו בעצם מחוברים לדאטאבייס, החיבור עצמו נשמר ב-CONN. כלומר, מעתה אם אני רוצה להתחבר לדאטאבייס, אני צריך להשתמש ב-CONN, אוקיי? וכל הפעולות שאני אעשה, אתם תראו, למעשה יעברו דרך ה-CONN, אותו קונקטור. לקונקטור יש מתודה, פעולה שאפשר לעשות, הרבה פעולות. אחת מהן נקראת הקרסר. הפעולה הזאת, המתודה הזאת, קרסר, תאפשר לנו בעצם לעשות כמה וכמה דברים, בין השאר לכתוב פקודות ב-SQL. מה זה אומר לכתוב פקודות ב-SQL? לתקשר עם אותו דאטאבייס, אוקיי? אז אחד הדברים שאמרנו, אמרנו אוקיי, אנחנו בעצם רוצים ליצור את המתודה, המתודה הזאת היא שייכת ל-CONN, לקונקטור, הנה אנחנו יוצרים, ואנחנו שומרים את הדבר הזה בתוך קרסר, אוקיי? קרסר לא קשור לשם של התוכנה קרסר AI, אוקיי? אלא זה בעצם משתנה שהוא עכשיו איזשהו אובייקט, שאיתו מה שאני אוכל לעשות עכשיו זה לבצע פעולות ב-SQL, לשוחח עם הדאטאבייס, אוקיי? איך? דרך משהו שנקרא execute. ברגע שאתם רואים קרסר נקודה execute, בתוך הסוגריים אתם יכולים עכשיו לתקשר עם הדאטאבייס. באיזו שפה? ב-SQL, אוקיי? אז אחד הדברים שראינו למשל, זה איך אנחנו יוצרים טבלה, אוקיי? הדאטאבייס שיצרנו אותו בשלב הזה הוא דאטאבייס שהוא ריק, זו קופסה שאין בה שום דבר. אז עכשיו אני רוצה למשל ליצור טבלה. איך אני עושה את זה? אז ראינו את זה גם בשיעור, אנחנו רושמים create table, זוהי הפקודה, אם לא קיים, אוקיי? ומה יהיה שם? הטבלה users. עכשיו שימו לב, אנחנו פותחים פה סוגריים, אוקיי? ואז מה שאנחנו עושים, אנחנו רושמים את שמות העמודות, ואנחנו מגדירים אותן. מה זאת אומרת מגדירים? את הטיפוס שלהם. כל פיצ'ר אנחנו צריכים להגדיר כל עמודה, האם זה מסוג דאטה, האם זה מסוג אינטג'ר, האם זה מסוג מספר נומרי. אוקיי, וזה מה שאנחנו עושים. אז שימו לב, ID למשל מוגדר כאינטג'ר, מספר שלם. name מוגדר כטקסט. age מוגדר כאינטג'ר. מעבר לזה יש לנו עוד דברים שאפשר לעשות. למשל, אני יכול להגיד לו, תקשיב, העמודה name היא טקסט, אבל אנחנו חייבים להכניס לשם ערך. כלומר, אני לא יכול להכניס ערכים לטבלה, לתוך הטבלה עצמה, על עמודת name, אני חייב שיכנס לשם ערך, לא יכול להיות ערך ריק. ברגע שנכנסת רשומה, חייב ביניהם להיות ערך מסוים, לא יכול להיות ששם יהיה את הריק. זה נקרא constraints, איזושהי מגבלה שאני יוצר, not null. עוד דבר, נגיד למשל ID, אני אומר שזה primary key. מה זה primary key? דיברנו על זה, זה בעצם עמודה שבעצם היא סוג של מזהה.
אוקיי? למשל תעודת זהות, אוקיי? פריימרי קי משלב בתוכו שתי מגבלות. אחד, זה שהערכים יהיו יחידים, לא יהיו כפילויות, ודבר שני, זה שהעמודה לא תהיה ריקה, לא יהיו שם תאים ריקים באותה עמודה. ודבר נוסף שאנחנו אומרים, זה האוטו אינקרמנט. אם אתם זוכרים, זה כשאנחנו מוסיפים למעשה רשומות, ועוד רשומה, ועוד רשומה, אז למעשה כל פעם ה-ID יתעדכן באחד, בלי שאני בכלל מכניס לשם ערכים. לבסוף, כשאנחנו בעצם התחברנו לדאטאבייס, אנחנו גם צריכים ונותנים איזושהי פעולה מסוימת, יוצרים איזושהי פעולה מסוימת, כדי שהפעולה הזאת באמת תיושם ותישמר בתוך הדאטאבייס. אנחנו צריכים לעשות פעולה, שימו לב, ביחס לקונקטור. אני מזכיר לכם, הקונקטור בעצם, זה בעצם מה שמחבר אותי לדאטאבייס. האקסקיוט ששייך לקרסר זה בעיקר כדי לרשום פקודות, לתקשר עם הדאטאבייס. אז אני חייב לסגור, בעצם לא לסגור, סליחה, לבצע בעצם פעולת קומיט. קומיט, מה שהיא עושה, היא בעצם אומרת, כתבת פה פקודה, עכשיו בואו נשמור אותה בפועל בתוך הדאטאבייס. אוקיי? לבסוף, כשסיימנו את כל מה שאנחנו רוצים, אנחנו עושים CONN, אותו קונקטור של הדאטאבייס, נקודה close כדי להגיד דיינו, עכשיו אנחנו סוגרים את הדאטאבייס. זה מאוד חשוב לא להשאיר דאטאבייס פתוח, כמו שאנחנו לא רוצים להשאיר קבצים פתוחים, אוקיי? בלי לסגור אותם, כי יכולים להיות שינויים תוך כדי וזה יכול לעשות בלגן, לכן אנחנו בעצם סוגרים את החיבור לדאטאבייס ודיינו, אוקיי? שהדבר נוסף שראינו למשל זה איך היה אפשר לקצר את כל הדבר הזה עם פקודת וויז, אבל את זה אתם יכולים כבר לצפות בהרצאה ולראות את זה שוב פעם, אבל זה בפועל איך אנחנו בעצם יוצרים דאטאבייס, מתחברים אליו וכותבים מה שקרוי שאילתות, אוקיי? פקודות ב-SQL, אוקיי? דרך ה-execute עד כאן.